הצירים מתחילים ואין לך אוויר? שלוש נשימות והתחלנו. הנשימה הראשונה תיראה ככה. אנחנו ניקח אוויר בספירה של 4, ננפח את הבטן. ונוציא ב6. ככה ניקח שלוש נשימות כאלה לכל ציר. בשלב הלחיצות אנחנו ניקח המון המון אוויר ואנחנו נקלע את האוויר בתוכנו וננסה להוציא אותו כאילו אנחנו עושות יציאה. ניקח הרבה הרבה אוויר. אופציה נוספת שמומלצת מאוד על ידי פיזיותרפיסטיות רצפת אגן זה לקחת המון המון אוויר ולהוציא את זה אני קוראת לזה עצבני. אנחנו לוקחות הרבה אוויר ומוציאות. נגמר האוויר, ניקח עוד פעם. בשלב יציאת התינוק, מיילדת תגיד לנו להפסיק ללחוץ. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ננשוף כאילו אנחנו מחבות נר. עד שראש התינוק יוצא. בשלב הזה, היא תגיד לנו לתת עוד לחיצה אחת קטנה. נלחץ כמו שלחצנו מקודם, ואז הגוף של התינוק יוצא. עכשיו אפשר להסדיר נשימה. באתר מדרג תמצאו דולות ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.